אז לכן אתה שתדע מה שיש לך זה כי אלוהים רוצה, וזה שאתה כל כך רע לך ואתה עובד זה בגלל שיש לך אבונות. כי אם לא היה לך אבונות לא היית עובד. מה זאת אומרת לא היית עובד? היית עובד. בפועל אתה צריך לעבוד. לאכול זה גם לאכול זה נקרא לעבוד. הכוונה היא לא היית חווה את העבודה. לא היית כל כך חווה שדופקים אותך, כי היית נהנה מהכל תמיד. מה הבנו לגבי עניין הזוגיות? או שאתם רוצים שנעבור נושא? הבנו את הפואנטה של העניין? מה הובן? אתה צריך לאהוב את עצמך. אתה לא צריך לאהוב את עצמך. כן, זה אוקיי. כמטרה, אתה צריך לרצות. להבין למה אתה רוצה זוגיות. אוקיי. מה הסיבה? לחקור את זה עד הסוף. מה זה אומר עד הסוף? עד שלא יש שאלה מה זה עד הסוף. אוקיי. להבין שזה לא אמיתי, אלא מה שאמיתי זה הרגשה שאתה רוצה. אוקיי. להיות אמיתי בסך הכל. להיות מלא בעצמך. לא, זה כבר תוצאה שהיא תבוא לך אחרי שתבין פעם אחת מה קורה כאן. תראו, יש רק שתי אפשרויות, בלבד. או שבן אדם יכול להיות מאושר מבפנים בלי להיות תלוי בשום דבר, או שלא. האם אנחנו מסכימים על זה? אפשר ללמוד לאור? רגע, אני שאלתי אם יש רק, אמרתי אם יש רק שיש שתי אפשרויות, האם זה נכון שיש רק שתי אפשרויות? או שאתה יכול, או שאתה לא יכול, לא. יש רק שתי אפשרויות, או שאתה יכול לחוות שלמות בלי להיות תלוי בשום דבר, או שאתה לא יכול. או שאתה חייב להיות כפוף לסיבות או שלא. נכון? עכשיו, איך נדע אם כן או לא? יש רק דרך אחת, נבדוק. איך נבדוק? על ידי שנבדוק את המנגנון. בן אדם צריך לחקור את המנגנון הרגשי. אם תבין את המנגנון הרגשי בשלמות, תוכל לקבל תשובה חד משמעית וחותכת, האם אפשר לחוות שלמות בלי להיות תלוי בסיבות כן או לא. וכל זמן שלא ברור לך המנגנון הרגשי של עצמך בשלמות, אתה לא תוכל אף פעם להגיע למוחלטות האם אני יכול להרגיש טוב בשלמות בלי סיבות כן או לא. נכון או לא נכון? אבל לחקור את המנגנון הרגשי שלך הכללי? עד שלא תביני איך עובד המנגנון הרגשי שלך באופן מוחלט. זה כבר משהו חדש כבר. אז משהו חדש, לא בא לך, רוצה שאתה... אם הייתי אומר את הקודם, אבל חבר, עד עוד יותר טוב. אתה לא מסכם עכשיו, אתה מוסף. ברור שאני מוסיף, כן. רגע, לפני כן, האם זה נכון או לא נכון? האם זה נכון שאין שום דרך להגיע להבנה מוחלטת? אנחנו רוצים, בן אדם רוצה להרגיש טוב ושלמות. מסכימים? הטוב ביותר זה להיות מסוגל להרגיש טוב בשלמות בלי להיות תלוי בשום דבר. נכון? אתה חושב שתי אפשרויות, או שאתה יכול או שאתה לא יכול. נכון? עכשיו, הדרך היחידה לדעת אם אתה יכול או לא, זה להשתבין פעם אחת איך עובד המנגנון הרגשי שלך. אם תצליח להבין איך הוא עובד באופן מוחלט, אז תוכל מכך להסיק האם המנגנון הזה מאפשר להרגיש טוב בשלמות בלי להיות תלוי בסיבות או לא. ועד שלא תבין בשלמות, אתה תמיד תהיה רגע, אפשר או אי אפשר, אפשר או אי אפשר. נכון? מה הובן? תסבירו לי, מה אמרתי? כדי להגיע פעם אחת ולתמיד לשלמות, איך להגיע לשם, כדי לא להיות תלוי בדבר, כי כל עוד אתה תלוי בדבר אתה סובל. כן. אז בעצם זה להבין חד וחלק איך המנגנון עובד. שזה אומר... לשם כך קודם כל אתה צריך לדעת האם אפשר בכלל להגיע לזה. אנחנו עוד לא איך. קודם כל אפשר, אני לא אומר שאפשר, אני אומר תבדוק. קודם כל תבדוק האם אפשר. אני הולך שלב שלב, אל תאמין, תבדוק. תגיד, אני עכשיו קם בבוקר רוצה אחת ולתמיד להבין. האם אני חייב להיות מאושר עם סיבות או שאפשר מאושר בלי סיבות? אוקיי. אה? תציב שאלה. פתח את הנושא לדיון. עכשיו, אוקיי, תמשיכי. ואיך נוכל לתת תשובה חד משמעית? האם אפשר להיות מאושר בלי סיבות כן או לא? בן אדם, לבדוק עד הסוף איך המערכת שלו עובדת את ה... ייקח רגש אחד של עצמו לדוגמה. לא, זה כבר איך לבדוק את המערכת הרגשית. אבל מה צריך לבדוק? איך כל המערכת בכלל עובדת בעולם הזה? מה קורה פה? איך עובד המנגנון הרגשי? אם אני מנהלת אותי, אם אני מנהלת את עצמי, אם אני יכולה להחליט... זה מה שאתה עושה את הפסיכולוג, לא? נכון, גם, נכון, גם. חלק. גם, נכון. אבל אתה צריך 10,000 שנות פסיכולוג לשבת איתו כדי להבין את זה, וגם זה לא יעזור לך. הוא מנסה למה. למה? כי גם הפסיכולוג עוד לא הבין את עצמו. איך הוא יעזור לך אם הוא לא הבין את עצמו? הפסיכולוג הטוב ביותר בעולם זה האדם עצמו.
כאשר הכי טוב שהוא יעזר במישהו שמבין את עצמו, או מישהו שאתה חושב שמבין את עצמו. כי אתה לא באמת יודע מי מבין את עצמו, עד שאתה לא מבין את עצמך, אתה לא מבין שום דבר. אז אתה יכול להגיד, אני נראה לי שהוא מבין את עצמו. בסדר, בוא ננסה לשמוע מנוס עצה. אבל בטח לאיזה מנם צריך לנסות להבין את עצמו, התשובות נמצאות בתוכך. אם תשבי בחדר סגור ותשאלי את עצמך את כל השאלות, בסוף תקבלי תשובות. רבי נחמן אומר, בן אדם שייכנס לחדר סגור וישב לבד, יכול להיות שהוא ישתגע. אבל אם הוא יחזיק שם מעמד, בסוף הוא יהפוך להיות נורמלי. אמיתי. כי זה יבוא מתוכו. כי אם אתה בן אדם לבד, כי אם בן אדם יושב לבד, אז מה קורה לו? אז הוא מרגיש בדידות, מרגיש ריקנות. אז מה הוא עושה? הוא רץ לחבר'ה, מחפש זוגיות, מחפש חברים. נכון או לא? אבל זה לא, אבל זה לא הפתרון האמיתי, כי הוא מרגיש שהוא עומד להשתגע, עומד להשתגע, בין הקירות, עומד להשתגע. הוא אומר, אני צריך מישהו שיעסיק אותי, מישהו שיבדר אותי, מישהו שישעשע אותי. אבל אם הוא אומר, לא, אני עכשיו רוצה שזה יבוא מתוכי, אני רוצה שזה יבוא מתוכי. וזה מפחיד, זה מלחיץ. אז אומר, אני בכל מקרה רוצה שזה יבוא מתוכי, כי אם לא, אין משמעות לחיים שלי. שזה אומר שהוא באמת רוצה את זה. ואנחנו אומר, אם תחזיק מעמד, אתה תעבור שבעה מדורי גיהנום לפני כן, כן? אתה תעבור קושי אינסופי. המוח שלך יתחרפן, מלחמת גוג ומגוג תהיה לך בתוך הראש. אבל אם תחזיק מעמד, אתה תנצח את המלחמה, ואז זה יבוא מתוכך. עד שיפול, כי בסופו של דבר, זה תלוי בך. בסופו של דבר, זה תלוי במה שקורה פה. זה נכון שכשיש מבחן אנשים, פה קורה משהו, אבל תבין את המנגנון. למה כשהם רוקדים לידי, כיף לי יותר. אם תצליח להבין את זה, תצליח לעשות את אותו דבר גם בלי שהם עובדים אליך. אני אחזיר, יש? טוב, מה הובן? מה הובן ומה אתם רוצים להבין עוד? לא, נראה לך שאני מדבר לעצמי, דבר שתבין, לכן שואל מה הובן? לא, אבל זה נורא קשה להסביר את זה. אז תגידי מה לא הובן, אני אסביר. עוד פעם, עוד פעם. להיות באמת שלך. כן. שלם עם עצמך, שזה בא, שצריך לבוא מתוכך, גם אם זה דרך סבל, זה... הסבל הוא... כדי שזה יצא מתוכך. הסבל הוא כדי שאתה פשוט מאתגר את עצמך. אתה אומר, אני חייב לגלות מה גורם לי להרגיש טוב. כן, ויכול שזה יבוא גם דרך סבל. אתה חייב להיות מוכן. מוכן לגרוע מכל, אחרת אתה לא באמת רוצה. איך עוד אם אתה באמת רוצה, אם אתה מוכן לסבול למען זה. נכון? מה זה זוגיות, מה זה גורם לזוגיות להיות טובה? כשאתה מוכן לסבול למען מישהו, אתה אוהב אותו יותר. איך נדע אם אתה אוהב אותו או לא, אם קשה לך. זה שמישהו נותן לך רכב או בית מתנה, לא אומר שהוא אוהב אותך. אבל אם הוא ממש עייף, ממש חולה, והוא עוזר לך, הוא אוהב אותך. נכון? אוקיי, נסכם. מה הבנו? סיכום. בשורה התחתונה, מה הבנו? בשורה התחתונה, אני אסכם לכם את מה שכתוב פה. מה שרבי נחמן בעצם אומר, כדי שבסופו של דבר נקשר את זה להתחלה, רבי נחמן אומר שהקדושה היא הנקודה הפנימית. וסביבה יש הרבה קליפות, הרבה מניעות, הרבה רצונות לא ברורים, הרבה פחדים, הרבה ספקות, הרבה שאלות. והדגש של כל הדבר הזה, רבי נחמן אומר, אך איך יזכה לזה? העיקר שהכל תלוי בו, שהכל תלוי בו הוא אמת. ללך בדרך אמת לפי מדרגתו. רבי נחמן אומר, תלך לפי האמת שלך. עד שבסוף תגיע לאמת האמיתית. כי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ואז רבי נחמן אומר, וכיוון שהשם אור לא יוכל למצוא פתחים הרבה לצאת מהחושך והגלות הוא סגור. שאם תהיה אמיתי, אתה פתאום תגלה שיש מלא דרכים להיות מאושר. מלא שיטות לא להרגיש בדידות. מלא דרכים, מלא אין סוף שיטות. ורבי נחמן פה אומר, מה הוא כותב? והוא אומר, יש בזה כמה מדרגות, ומי שזוכה לבחינת אמת האמיתי, יש הרבה אמת, ואני אומר, אני אמיתי, אבל הוא לא אמיתי באמת. הוא אומר, אם אתה זוכה לאמת האמיתי, אז השם מאיר לך ואתה עצמך הופך להיות אור. וכו' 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 וכו'. מה הוא כותב פה? הוא כותב, ועיקר הכוונה, שכאשר הוא משוקע בתכלית התגברות החושך והקליפה, בינם שממש רע לו, ממש קשה לו, ממש... עכשיו, לאו דווקא ממש רע לך, הכוונה כשאתה מתמודד עם הדבר שממש קשה לך. זה מה שצריך להיות לך ממש קשה. הכוונה כאשר אתה מתמודד עם הדבר שממש קשה לך להתמודד איתו, והוא כלוא ומסוגר בתוך החושך ומסבב אותך, ואין לו שום פתח ותקנה ותחבולה לצאת מתוך החושך, מה יעשה? עיקר הצעתו שימשיך את עצמו לאמת.
ויביט על האמת לאמיתו, ויבקש רק האמת האמיתי, וכנגד זה אין שום חושך וסיבוב שיחשיך לו, כי האמת השם יתברך בעצמו. והעיקר, רבי נחמן פה אומר אמת, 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 אמת. רבי נחמן פה איפשהו אחר כך הוא מבין, אני רק רוצה להראות לכם את הציטוט. רבי נחמן פה אחר כך מסביר גם איך זה גם קשור לזיווגים, לאהבה. בכל מקרה פה, אני לא רואה פה את עכשיו את הלשון, אבל רבי נחמן אומר, צריך שיהיה אמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. חוות אמת מוחלט. ואם תהיה אמת מוחלט, סיימת את המשחק.